למה לא? אגב, זה מראה את הפער הבין-דורי ואת בעיית ההורות. אז דודה, הייתה צעירה? ההורים הסיעו אותנו, לעתים בלי ידיעתנו עשו שידוך. היום הילדים מתחתנים בלי ידיעת ההורים, מקסימום משדרים מהמרשתת מאיזה עירייה נידחת. באמצע יש לך דודה. והם ממליצים על עצמם. אגב, קוטי, אתה שידוך מצוין. משום שהם ממליצים למשל, אחד הוא כזה, אחד הוא כזה, אחד הוא כזה, ואחד הוא סימפטי, תל אביבי, הוא סכום בבנק לגמרי לא קטן. אם אינני טועה, יש לך סכום בבנק. הוא גדל כבר, הלא קטן היה הראשוני, אז הם ממליצים על עצמם, כמו היום, בצד החומרני, יש לו נכסים, אחד יש לו שדה וחרם, אישה נסע לו טרם אמנם, אבל אין ביניהם תחרות, כי כל פעם אחד אומר, הגידי לנו כן, אנו רוצים להתחתן, מי שתבחרים מקובל עליהם. זה עוד שיר של הסינים. בלב מהסינים, כן. זה אוכל טעים, גם אצלנו, כל ילד אוהב אורז, כולם אוהבים אורז, וגם זה נורא. אנחנו עכשיו רבה לרמת השרון בלינדר. כן, אתה מזמין אותי? כל המזמין אמר אותי לגמרי, נבוא בריאים. תביא חיבוק. חיבוק. שימו לי רק כזה כסי... קצת, כן, תעבן קצת, עיין. פינו קצת. אבל אנחנו שנבוא למסעדה, אנחנו נבוא בריאים. אני מודה לך מאוד. אנחנו נהיה כאן שוב בשבוע הבא, בין 9 ל-11 בבוקר, זה כבר יהיה בשנה הבאה. בינתיים, שתהיה שבת שלום, כפרה עליך, תרגיש טוב! תעשו לפייסבוק שלנו, כזכנו לו מזל טוב, לא מזל טוב, תהיה בריא. רק שבת שלום, בשבוע נאו. יאללה ביי. אתה רואה עכשיו קצת אורז? כן, תביא צלחת, בוא נביא צלחות. האווירון, את רוצה אולי נשאר? אני רוצה להגיד לך תודה באמת על זה שאת כל כך מתחשבת ואת לוקחת פה את התוכנית עלייך, פעם הבאה זה לא יקרה. פעם הבאה עליך? פעם הבאה אני אשב בבית לשם. אם אני חולה, לא משחק כל כאילו כך החלום שלך לשדר מהבית? החלום שלי עכשיו? כן. באיכילוב, אתה מגיע, משתים לך את היוגורט הקטן המגעיל הזה יומיים באיכילוב. יש לך כותרת לשבוע הבא. קוטי סבא גשפז את עצמו ברצון. את עצמו זה עוד יותר... ברור, את כולו, את כל קוטי הוא תחשבי על זה, זה יותר זול מבית מלון. אז בוא נתאם פפרצי כשאתה יוצא מאיכילוב. הנה כבר, הוא קורא לכולם, בבקשה. מתי תהיה באיכילוב? 11:30? האשפוז יתקיים ביום שלישי בשביל טוב, קורה? מה נשמע? סבבה, בין המנחמים, או לדעת. חס וחלילה. יש לך מלא, מגה, שבאות כאילו. לא, הניחום לא נורא קוטי, אתה תרגיש טוב. כן. כל היפות כאילו, וזה, גם האקסיות וכאלה, לא? הנשואות, הגרושות, הרווקות. יאללה.